אחרי התצפית אנחנו נמשיך. את הירידה, כמובן. וואלה לוקו. סי, לקחת לתצפית? בסדר, אוקיי. כן, לתצפית, אוקיי. נשים, יראה. בסדר. המערות שהן שוביות פה. איזה יופי. אני הגעתי למצב, משה, נראה לי אני קונה זה. שומע? למה? הוא אומר שהיה צריך לעלות. עוד לא, בוא הנה כבר. בוא. עוד קצת. תודה נו, דale, נו. שלא נרד למטה. מרסלו צריך לעלות מתישהו. הוא מתחיל לרדת. מה מסקרן אותי אש. איזה יופי. פה תעשה מה שאתה רוצה, הפסקה, תמונות. אני אומר לך כזה דבר. מדהים. חביבי. התצפית מעלינו. כן, בסדר. אני אומר לך שאם התחילו כבר לטחון את זה, לא נראה לי שזה יסתיים, וזה החלום. ברור. שאתה יכול להמשיך לזרום איתו עד שאתה מגיע לכביש. כביש אני לא יודע, אבל חושב שזה... לאזור שיעשה לו... מה? זה מה שעשינו אז. אוקיי, אז תשמע, אני רק אומר לך הבדל אחד. לפני שנתיים שהיינו, אוקיי?